היי חברים, שמי גל, ואני אביא לכם מדריך קצר על השל של לינוקס ואיך הוא עוזר לנו לשוטט במערכת הקבצים. נתחיל בלהציג את תוכן התיקייה root, שהיא תיקיית הבית של הלינוקס. נעשה זאת על ידי הקשה על ls רווח מינוס l, שיציג לנו את תוכן הספרייה בצורה של רשימה מסודרת, detailed list. נקיש Enter ונקבל את תוכן הספרייה. בעצם אני רוצה עכשיו לעבור לתיקייה Evolution שנמצאת תחת הספרייה Home. נעשה זאת על ידי הקשה על CD ונקיש את האות הראשונה של Home, נלחץ על Tab ונראה שהשל ישלים לנו זאת אוטומטית, ונרשום, נתחיל להקליד evo ונראה שנלחץ על Tab ושם הספרייה יושלם אוטומטית. נלחץ על Enter כדי לעבור לספרייה. זה אחד מהדברים שהשל יודע להשלים אוטומטית. הוא יודע להשלים גם שמות של סרוויסים ופקודות. בעצם הוא ממש חכם במרכאות. נתחיל להקיש את המילה סרוויס, נלחץ על טאב, נראה שהוא יציג לנו פה כמה פקודות, ביניהם את סרוויס בקולום הרביעי. נוסיף את ה-R ונלחץ שוב פעם על טאב ונראה שאז כבר לא יהיו עוד אפשרויות שמתחילות בשלוש אותיות האלה שהקשנו. נבחר בסרוויס מוניט, שהוא בעצם סוג של מוניטור. נקיש מוניט, עדיין לא השלים. מוזר. בוא נעבור לתיקייה init.d, שהיא ספריית הסרוויסים שנמצאת תחת הספרייה etc/init.d, ונוכל גם פה בעזרת הפקודה ls להציג את תוכן הספרייה. האמת שהסרוויס מוניט מופיע לי פה, אך משום מה לא הושלם אוטומטית. בואו נעשה סרוויס אחר. ניקח לדוגמה את הקרש פלן, שזה מערכת הגיבוי. סרוויס, cr, קרש. יפה, לחצתי על טאב וקרש פלן הושלם אוטומטית. כמובן שיש לי מספר אופציות מה לעשות עם הסרוויס הזה, כדוגמה סטארט וסטופ. ננסה להקיש ST, הוא לא משלים לי אוטומטית. אני יכול לעצור אותו כמובן. יפה, הנה הסרוויס עצר. אני יכול ללחוץ על החץ למעלה כדי לחזור לפקודה האחרונה ולשוטט בפקודות האחרונות שהקלדתי בעצם. עכשיו יפעיל אותו מחדש והסרוויס הופעל. אז אם כבר דיברנו על היסטוריה, בואו נקיש את הפקודה היסטורי. ראיתם גם פה, השל משלים לי אוטומטית. נלחץ על Enter ונראה את כל רשימת הפקודות האחרונות שהוקשו בשל תחת היוזר root, שניתן לראות אותו בעצם כל פעם שאני רושם פקודה. פה. יפה. אז בעצם ראינו שאני יכול לראות את כל ההיסטוריה, אבל זה כמות מאוד מאוד גדולה של מידע, והיא בדרך כלל לא עוזרת לי אם אני מחפש משהו ספציפי. כדי לחפש משהו ספציפי אני יכול להיעזר בפייפ.
פייפ בעצם משמש אותנו לשלוח output של פונקציה אחת או קומנד אחד לקומנד אחר. בואו ננסה לקחת את ה-output של history ולסנן אותו עם grep, שזה פונקציה שבעצם מחפשת לי ב-output ומחזירה את כל השורה. אז בואו למשל ננסה לחפש את הסטרינג evolution. נסתפק בזה, נלחץ על Enter, ונראה שכל פעם שבהיסטורי מופיע הסטרינג evolut, בעצם זאת שורה שתוחזר לי למסך, לקונסול. מה עוד? נראה לי שזהו להפעם. תודה שצפיתם בסרטון.